אבל, אבל, אז, אבל אם זאת הסיבה, אז עדיף לשאול שאלה אחת. אז תשאל שאלה אחת, תשאל את השאלה השלישית ישר. מה זה שאלה? מה זה שאלה? שאלה זה אומר שיש לך ספק לגבי משהו. אם לא לך ספק לגבי משהו, לא הייתה שאלה, זה נכון? עכשיו, אם אתה אומר, אני אשאל שאלה, הוא יקבל לי תשובה, אני אשאל שאלה יקבל תשובה, ואז אני אבדוק איזה משהו בין שתי התשובות. זאת אומרת שיש לך דבר שלישי בראש שאתה כרגע חושב עליו, ויש לך ספק לגביו. אז תשאל בראש, מה הספק, מה הדבר השלישי? מה הספק שלך לגביו? כן, אבל אתה שאלת מה ההיגיון ולשאול את השאלה השנייה לפני ש... בהנחה שאתה, בהנחה שאלה השאלות שלך, אתה אומר בהנחה שיש לי שאלה שלישית שמבוססת על שתיהם. לא, בהנחה שאלה השאלות שלי... ויש קשר ביניהם? ונגיד שיש קשר ביניהם, באיזה מקרה עדיף... בוא נשאל את זה ככה, כזה דבר. בהנחה שיש לנו שאלה שהיא מהותית. ושאלה שהיא צורה, באיזה מקרה, אז מה ההיגיון אומר? קודם תשאל את השאלה המהותית, נגיד, דוגמה. נגיד, האם משה בבית, מה הוא עושה בבית? נגיד, לא הגיוני לשאול מה הוא עושה בבית לפני ששאלת אם הוא בבית. אז קודם תשאל אם הוא בבית. מה תשאל מה הוא עושה בבית? נכון, הגיוני? כן, אז הראשונה זה מהותית, אבל השני זה רק צורה. כי התשובה, כי אם אגידו לך, הוא לא בבית, אין משמעות לשאלה מה הוא עושה בבית. זאת אומרת, השאלה השנייה, קיומה תלוי בתשובה לשאלה הראשונה. זאת אומרת, האם הוא בבית, בזה תלוי השאלה מה הוא עושה בבית. עכשיו, באיזה מקרה זה כן יהיה הגיוני מראש, במקרה כזה לשאול, תגיד לי, משה בבית, ואם כן, מה הוא עושה בבית? באיזה מקרה זה יהיה הגיוני לשאול את זה? ישר שאלה שלישית? לא, באיזה מקרה זה יהיה הגיוני מראש לשאול את שתי השאלות? לשאול את שתי השאלות. לפני שהם מקבלים תשובה על הראשונה, אם הוא בכלל... כן, אתה יכול לשאול האם הוא עושה בבית, מה הוא עושה בבית. אם אין קשר, זה לא נכון. אם אין קשר... אתה הבנת מה אמרתי? אני... כן, מה אתה אומר? יכול להיות שברגע ששואלים את השאלה הראשונה, אם כבר יודעים את התשובה, כלומר, זו לא שאלה, לא. אם שואלים את השאלה הראשונה, זה עוד פעם, זה נוכלות בעצם. כי שואלים את השאלה הראשונה בהנחה שהוא באמת בבית, אבל רוצים שהשואל, כלומר, שהנשאל, ידע שהוא בבית, כלומר, שהוא גם... לא הבנתי אותך. מההתחלה, בוא נלך פשוט. עכשיו אתה שואל, האם משה בבית? ואם כן, מה הוא עושה? עכשיו, אז מה ההיגיון אומר? תשאל, האם משה בבית? מה הוא עושה? כאילו, קודם כל בוא נברר את המהות, אחר כך נברר את הצורה. מה, אם לא ביררנו אם הוא בבית, מה הטעם לבזבז אנרגיה ולשאול, האם משה, מה הוא עושה בבית? אנחנו עוד לא בטוחים בכלל שהוא בבית. אוקיי, עכשיו השאלה, אם מה ההיגיון כן לשאול את שתי השאלות, נכון? באיזה מקרה זה כן יהיה הגיוני מראש לשים את שתי השאלות על השולחן? אתה איתנו? אז בוא ניתן דוגמה. נגיד שאתה רוצה לדעת מה משה עושה בבית. זה יותר חשוב לך מאשר האם הוא בבית או לא. נגיד שמה שחשוב לך זה מה... אתה רוצה לדעת מה משה עושה בבית. השאלה הצורה היא יותר חשובה לך מהמהות, נגיד. ואתה שואל את זה מישהו, ואתה נגיד רוצה לעזור לו להבין מה הוא צריך לשאול את עצמו לפני שהוא נותן לך את התשובה לשאלה השנייה, הראשונה, החשובה שלך. אני נגיד רוצה לשאול אותו שאלה, ואני יודע שבשביל השאלה הזאת הוא צריך לשאול את עצמו שאלה אחרת, וממנה לתת לי את התשובה. לא אכפת לי אם הוא עושה בבית או לא, מה שאכפת לי זה מה הוא עושה, זה אם הוא בבית מה הוא עושה שם, זה מה שאכפת לי. אבל אני יודע שהוא יצטרך לשאול את עצמו האם הוא עושה בבית. אני מפחד שהוא לא יהיה מפוקס. אני כדי לעזור לו, שואל אותו את שתי השאלות, כדי לעזור לו בכלל. כדי להסביר לו מה מהות השאלה שלי, לפני שהוא קודם כל ניתן תשובה לשאלה הזאת, לפני שהוא נותן לי תשובה לשאלה השנייה, שהיא באמת זאת החשובה לי. זאת אומרת, אני אצא לו נגיד את שתי השאלות. שלא באמת עם שתי שאלות, שאלה אחת. אני חשובה לי שאלה אחת. חשוב לי לדעת אם הוא עושה בבית, מה הוא עושה. אבל, אז למה שאני אשאל? אז תשאל, אם הוא עושה בבית, מה הוא עושה? לא, אבל אני חושב שהוא לא ייתן לי תשובה נכונה, כי הוא ידלג על הבנת מהות השאלה, והוא לא יבדוק אם הוא עושה בבית לפני שהוא ייתן לי את התשובה מה הוא עושה בבית.
נכון, אני שואל אותו שאלה של צורה. לא מחויב שאם משה בבית והוא יודע מה הוא עשה בבית, אז הוא אומר שהוא בבית, כלומר מה הוא עשה בבית, זה לא עונה כבר. לא, בשאלה, במקרה הזה זה הגיוני, במקרה הזה זה הגיוני, זה נראה לך אולי הגיוני, שאם אני אשאל אותו מה משה עושה בבית, אז הוא שאל את עצמו אם משה בבית. אבל תתפלא, קודם כל גם זה לא הגיוני. יכול להיות שאתה תגיד לו, תגיד לי מה משה עושה בבית, הוא יגיד לך משה מכין שיעורים, ותגיד לו, רגע, אבל אתה בכלל בטוח שהוא בבית? אה, נכון, שכחתי, הוא יצא. זה אומר שהוא ענה תשובה לא נכונה, כי הוא לא הבין את מהות השאלה והוא לא בדק. אז אני כדי לעזור לו, כדי לחסוך טעות, אני מראש כבר אמר לו, תגיד לי, האם משה בבית? מה הוא עושה בבית? זאת אומרת, אני רציתי לדעת אם הוא בבית, מה הוא עושה שם. אבל אני פחדתי שהוא לא יחשוב על המהות. לכן נתתי לו טיפ איך לתת לי תשובה על השאלה שלי שהיא החשובה, מה הוא עושה בבית. כמובן שיש דברים יותר מורכבים שבהם בן אדם לא תמיד בודק את מהות השאלה לפני שהוא נותן תשובה לצורה. קרה פעם מישהו ששאלת אותו שאלה, ואז הוא נתן לך איזו תשובה, ואז אמרת לו, תגיד לי, אבל בכלל זה ככה וככה, ואז הוא אומר לך, אה, נכון, התבלבלתי בכלל, התבלבלתי. קרה? זאת אומרת, שאם היית אומר לו מראש, שואל אותו מראש, אתה מהות. כן, אבל עשיתי לו, הרצתי, עשיתי חלק מההרצה. כלומר, עשיתי לו חלק מהתהליך. אם הוא איש אמת, הוא היה עונה לי באמת, הוא היה אומר לי, לא יודע, לא זוכר, אולי. לא, שנייה, נכון, שנייה. אז אם אתה שואל בן אדם שהוא לא כל כך חכם, שאתה מפחד שהוא יפספס את השאלה המהותית, לפני שהוא ייתן תשובה עליה, מה משה עושה בבית? אז יש היגיון להגיד לו, תגיד לי, האם משה בבית? ואם כן, מה הוא עושה? כי אתה מנסה לנתב אותו לאיך לתת לך תשובה. אוקיי, לעומת זאת, אם זה בעיה חכם, אז לפני שהוא ייתן לך תשובה לשאלה, מה משה עושה בבית, הוא יבדוק האם משה בבית. ולכן אתה יכול ישר לשאול, מה משה עושה בבית? וזהו. אם משה בבית, מה הוא עושה? וזה, או מה משה עושה בבית? והוא כבר לבד יבדוק רגע האם הוא בבית. אוקיי, זה מקרה אחד למתי הגיוני לתת שתי שאלות, למרות שאתה רוצה רק את התשובה החיצונית לשאלה על הצורה. עכשיו בוא ניתן מקרה הפוך. יכול להיות מצב שאתה יותר מעניין אותך לדעת אם משה בבית או לא, אבל אתה כאילו, בדוגמה הקודמת אמרתי ככה, יש שתי שאלות, מהות וצורה. האם משה בבית זה מהות? מה הוא עושה בבית זה צורה? ונתנו דוגמה למקרה שעדיף, שאתה מעניין אותך השאלה של הצורה החיצונית, ועדיף שתשאל גם את הפנימית, כי אתה חושב שהוא יתבלבל. עכשיו בוא נעשה מקרה הפוך, שמה שמעניין אותך לדעת זה את השאלה הפנימית עכשיו. פנימית? שאתה רוצה לדעת אם הוא בבית או לא. זה מה שמעניין אותך, אם הוא בבית או לא. ויש היגיון להביא גם את הצורה, מראש לשאול את הצורה. בבית, לא, בהנחה שיש לי שאלה פנימית ושאלה חיצונית. ויש היגיון, ואני, קודם היה לי חשוב לקבל את התשובה לשאלה מה הוא עושה בבית. שזה צורה, לא, מה הוא עושה בבית, כן, באופן אחד ביחס לשנייה, מה הוא עושה בבית זה צורה של האם הוא בבית. בלי שהוא יהיה בבית, הוא לא יכול לעשות בבית כלום. הוא בבית ועושה שם משהו. בשביל להגיד, הוא שוטף את הבית, הוא בעצם צריך להיות בבית. עכשיו, בוא נניח שאני רוצה תשובה לשאלה, לשאלה האם הוא בבית. אוקיי, באיזה מקרה יהיה הגיוני לשאול, תקשיב, אני רוצה לדעת אם הוא בבית ומה הוא עושה בבית, כאשר בעצם מה שאני רוצה לדעת זה האם הוא בבית. זה בעצם מה שחשוב לי, ועדיין אני אוסיף את השאלה החיצונית בשביל השאלה הפנימית. האם זה הגיוני? כי מה אמרנו? אמרנו, אם אתה רוצה את החיצוני, הגיוני להוסיף את הפנימי, כדי לעזור למשיב, לתת לך תשובה יותר מדויקת. כן, אבל גם קודם זה היה בסוף חלוקה האם זה איש חכם. נכון. או לא, גם במקרה הזה. שמה? עכשיו אתה חוקר, אני חוקר במשטרה. אני רוצה להוביל את ה... להפליל את הבן אדם. אבל אם אתה רוצה להפליל אותו, אתה תשאל אותו 500 שאלות שלא קשורות כדי להפליל אותו. זה נושא אחר. בהנחה שאתה באמת רוצה תשובה לשאלה שלך, לא מנסה להפליל אותו. אז אתה רוצה תשובה לשאלה האם הוא בבית, ואתה תשאל מה הוא עושה בבית. תשאל, האם הוא בבית, מה אתה שואלתי מה הוא עושה בבית? כי אם הוא בן אדם לא חכם, אז יכול להיות שהשאלה הראשונה תשפיע על השאלה השנייה. ואז בעצם השאלה הראשונה שהיא המהותית באותו זמן, כלומר אם הוא בכלל בבית, לא מה הוא עושה, אז...
תשאל אותו הפוך, תשאל אותו מה הוא עושה בבית בשביל להבין אם הוא בבית או לא. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. אני רוצה, אמרנו ככה, אם אני רוצה לדעת מה הוא עושה בבית, אני מפחד לדעת, ואני מפחד שהוא לא יבדוק האם הוא בבית, אז אני אציין את שתי השאלות, נכון? אבל מה שבאמת רציתי זה מה הוא עושה בבית, כאילו אם הוא בבית, מה הוא עושה שם, ואני אציין את זה כשתי שאלות כדי לעזור למשיב. עכשיו, בהנחה שמה שמעניין אותי זה לדעת האם הוא בבית, זה מה שמעניין אותי, לא אכפת לי מה הוא עושה בבית, לא מעניין אותי מה הוא עושה בבית. אתה רוצה להסתיר את זה? לא, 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 לא רוצה להסתיר כלום, אתה באמת שואל שאלה, אתה רוצה תשובה, אתה רוצה תשובה. אתה לא מנסה לקבל, לא מנסה לרמות. אתה רוצה שהתשובה תהיה כזו שאתה מתוך התשובה, תסיק שהוא בבית, אתה לא רוצה לשאול אותו ישירות, לא, אתה רוצה לדעת אם משה בבית. זה מה שאתה רוצה. רק זה אתה רוצה, רוצה שום דבר אחר. האם יש הגיוני שאתה תגיד לו, יש לי שתי שאלות אליך. האם משה בבית, ואם כן, מה הוא עושה בבית? זה במקרה הראשון. לא, אז אני עכשיו שואל שאלה נוספת חדשה. עכשיו אני שואל שאלה חדשה. שלום, יש לי שאלה, לי יש שאלה חדשה. בהנחה שאתה רוצה לדעת עם משה בבית, האם יש היגיון שאתה תשאל גם האם משה בבית וגם מה הוא עושה בבית? אם בהנחה שמה שחשוב לך זה האם הוא בבית, לא מה הוא עושה בבית. מספיק שום שאלה אחת. אתה בטוח בזה? אני חושב שבשאלה אחת אתה יכול לדעת אם הוא בבית או לא. דרך הצורה, דרך השאלה עצמה, האם הוא בבית. לא, בעקיפין, דרך הצורה. משה מבשל עכשיו. תגיד לך לא, אתה מזה יכול לדעת אם הוא בבית או לא? אתה פה בכלל? כן. מה אני שאלתי? אז התשובה היא לא. סבבה, אז אתה לא יכול לדעת מה השאלה. לא. אם הוא מבשל, אם הוא אומר לך לא. אם כן, אז וואלה, הוא זו בבית. אני יכול לדעת אם אני מכיר את משה, ואני יודע שהמקום היחיד שהוא יכול... לא, אני יודע שאם הוא... לא, משהו כן. אני יודע ככה, שאם הוא בבית, הוא בהכרח מבשל. אז אני אשאל אותו, האם משה בבית? האם משה מבשל? אם כן, אז הוא בבית. אם לא, אז הוא לא בבית. כי אין אפשרות שיהיה בבית בלי לבשל. אבל מאחר שיש אפשרות שיהיה בבית בלי לבשל, לכן אם אני אשאל האם משה מבשל בבית, זה לא יעזור, כי יכול להיות שמשה הוא יגיד לי לא, ויכול להיות שמשה לא מבשל, והוא בבית אף על פי כן, ולא קיבלתי תשובה לשאלה האם משה בבית. אז צריך לשאול שאלה כזאת, שבהכרח התשובה תהיה, אם זה קורה, אז הוא בבית. אתה פה בכלל. מה אני שאלתי? היו שתי שאלות, האם משה בבית, ואם כן, מה הוא, ומה הוא עושה שם, נכון? זה היו שתי שאלות. שאלתי, האם יש היגיון בלשאול את שתי השאלות האלה, בהנחה שמה שחשוב לך זה אך ורק לדעת עם משה בבית. זה הכל, זה מה ששאלתי. האם זה הגיוני לשאול את שתי השאלות האלה? כן, בהנחה שמה שחשוב לך זה רק אם הוא בבית או לא, ולא חשוב לך מה הוא עושה בבית, האם הגיוני לשאול את שתי השאלות. לא, זה הגיוני, מה הגיוני? הגיוני, זה הגיוני שלי, אז... ברור מה הגיוני, אחרת אתה יכול להגיד הגיוני לכל דבר. אז מה ההגדרה של הגיוני? מה זה אומר הגיוני? הגיוני פירושו שמביא תועלת. עכשיו בוא נשאל שאלה כזאת, האם ואיך? יש. אני חושב שאני... שמה? אתה הבנת את השאלה, תסביר את השאלה. השאלה, קודם כל, במקרה הראשון, אם יש את ה... אם מחלקים את השאלה, שתי שאלות, שואלים שתי שאלות. שאלה אחת היא המהותית, ושאלה אחת היא צורה. מה הופך את השאלה למהותית? ואת השנייה לצורה, מה הופך את זה? פשוט, שאי אפשר לתת תשובה לשאלה השנייה בלי לתת תשובה לשאלה הראשונה. שהשאלה עצמה תלויה בתשובה. אחת השאלות תלויה בתשובה לשאלה השנייה. כן, זאת אומרת שאם אני אתן לך תשובה X, לשאלה הזאת לא תוכל, השאלה הבאה לא תהיה רלוונטית. אוקיי, השאלה תלויה בתשובה. מי שתהיה לנו תשובה על השאלה X, לא נוכל לתת תשובה, לא נוכל לשאול את השאלה Y. השאלה השנייה היא אפשרית רק בתנאי שנקבל תשובה ספציפית לשאלה הראשונה, המהותית. מה זה שולחן? מה זה כיסא? סבבה, זה שתי שאלות שלא קשורות אחת לשנייה. נגיד, מה זה שולחן? באיזה גודל השולחן הזה? לא, האם יש פה משהו ומה הצבע שלו? מה הצבע של זה? יש פה משהו? עכשיו, אם אין פה משהו, אין שאלה מה הצבע שלו, אין פה כלום. בלי תשובה לשאלה, אם, כאילו, אחת התשובות יכולה לשלול את הנחות היסוד של השאלה השנייה. אוקיי, אז במקרה הראשון היה את המהות והצורה בשאלה, בשאלות, ועכשיו, שהשאלה הראשונה בעצם, שנשאלה, היא... מהות?
המהות. בשנייה הצורה. בשנייה הצורה. אז מה אני שאלתי? האם יש היגיון לשאול את שתיהם? מההתחלה או לשאול אחד ואחר כך את השני? כן, אבל ואז, במקרה הראשון מצאנו את ה... כלומר, היה את התשובה שבשביל להוביל ולעזור למשיב. במקרה הראשון אמרנו שמה שחשוב לך זה התשובה החיצונית לשאלה השנייה. אבל קודם כל השאלה מה היה חשוב לך יותר, התשובה החיצונית או הפנימית. אז אנחנו אם נניח שמה שחשוב לך זה התשובה השנייה להאם או למה הוא עושה בבית, ואתה מפחד שהשואל יפספס את הנחת היסוד ולא ישאל את המשיב, לא ישאל את עצמו האם הוא עושה בבית, אז אתה עוזר לו. זה נתנו עכשיו. השאלה אם זה הפוך. בהנחה שמה שחשוב לך זה השאלה הפנימית, האם הוא בבית. האם יש היגיון שאתה תוסיף את השאלה ומה הוא עושה בבית? אני חושב שיש היגיון על אותה דרך, גם להמחיש את זה. שמה? שגם לשאול האם הוא בבית, ואז מה הוא עושה, על אותה דרך. אבל לא אכפת לי מה הוא עושה, אכפת לי אם הוא בבית. כן, אבל כמו שלא אכפת לך, כי עכשיו זה לא תלוי. כלומר, אני חושב... כן, אז מה התשובה? אז האם יש היגיון בלשאול את שתי השאלות? אני חושב שעל אותה דרך, כמו שבמקרה הראשון, ממחישים לו, ושהוא ישאל את עצמו... אני רציתי תשובה לשאלה האם הוא בבית. באיזה סיבה יש היגיון להגיד לו ומה הוא עושה בבית? כדי להמחיש לו את השאלה. שאלתי בו בבית, מה אתה צריך להמחיש את השאלה? סיבכתי אותו, שאלתי אותו מה הוא עושה בבית, יכול להיות שהוא לא יודע. עכשיו הוא הסתבך, אז הוא יגיד לי לא יודע, הוא בכלל התכוון לא יודע מה הוא עושה, ואז חשבתי שהוא אמר לא יודע אם הוא בבית בכלל. יותר מזה, אתה יכול לבלבל אותו, אתה יכול בטעות לשאול את השאלה השתייה, והוא לא תהיה לו תשובה, והוא יגיד אם אני לא יודע את זה, אני גם לא יודע את הראשון. או שהוא לא ישים לב שיש פה שתי שאלות, הוא יקשיב רק לשתייה, ואתה בכלל רוצה תשובה לשאלה הראשונה. כן, יש היגיון או אין היגיון? אין להם אתה רוצה להסתיר. לא רוצה להסתיר כלום, אתה באמת רוצה תשובה. לא נראה שאני שואלים את הישיון, אני משה בבית. מה הסיכוי שאני אקבל תשובה לא אמיתית, אם נגיד לו, אני אשאל אותו את השאלה הישירה הזו, לא כאילו. אני שואל את עצמי, מה הסיבה למה אני לא שואל אותו ישירות? לא, אתה כן שואל אותו, רק השאלה היא שאתה שואל אותו, האם הוא עושה בבית, אתה שואל אותו את זה. אתה שואל אותו, רק אתה מוסיף עוד שאלה, ומה הוא עושה בבית? אם זה שאני מוסיף את השאלה, השנייה. עכשיו בוא נספר לך סיפור אחר. בוא נספר לך סיפור אחר. תקשיב סיפור עכשיו. שמה סיפור? אחר זה נהנה את התשובה. תראה, עכשיו השאלה היא מה המטרה שלשמה אתה נותן את התשובה. מה המטרה שאתה נותן את התשובה? עכשיו? כן, עכשיו רצית להגיד לי משהו. מה המטרה? למה רצית להגיד את זה? מה אני שאלתי? מה המטרה שאני רוצה? למה שאתה רוצה להגיד כזה דבר? מה המטרה של האמירה? למה לך להגיד? למה נוציא מילים מהפה? מה המטרה? אז אתה רוצה לדעת אם התשובה נכונה או לא? אם אני חושב נכון, אני אצלח לך. אוקיי, אז מה אתה התחלת להגיד? אם התשובה, מה אני חושב, שהמשיב, ישיב לי תשובה אמיתית יותר, או זה יעזור לו בזה שהוא ישמע את השאלה השנייה, אז אני אבין יותר טוב, או אני חושב שהוא ייתן לי תשובה אמיתית לגבי אם הוא בבית או לא, אז אני אשאל את השנייה. כן, אבל השאלה היא איזה היגיון יכול להיות כזה דבר, באיזה מקרה זה יכול להיות. לא יודע איזה מקרה, אבל אני אומר, אם זה יעזור, אני אעשה, אם זה לא עוזר, ואני אחשוב ש... עכשיו בוא אני אספר לך סיפור. עושים סיפור, עכשיו תקשיב. לפעמים יש אנשים שיש להם שאלה, עד כאן הבנו? שאלה באיזה נושא בחיים. עכשיו, כשיש להם שאלה, מי שואל את מי את השאלה? אתה שואל את עצמך את השאלה, בתור אחד שואל את עצמך. לפעמים בן אדם שואל את השאלה מישהו אחר, מתעץ עם מישהו אחר, נכון? יפה. עכשיו, כשאתה הולך להתעץ עם מישהו, כשמישהו הולך להתעץ עם מישהו, מה הוא עושה? הרבה פעמים איך זה עובד? אתה מספר לו סיפור, ואז אתה שואל אותו שאלה. שנייה, חכה, תנשום. אתה מספר לו סיפור, ואז אתה שואל אותו שאלה. עד כאן זה נכון? עכשיו, למה אתה מספר לו את הסיפור? למה אתה לא שואל אותו את השאלה? למה אני מספר את הסיפור? כן, למה בדרך כלל מספרים את הסיפור לפני ששואלים את השאלה? כדי לתת לו... כדי לתת לו את הרקע. נכון? אולי להזדהות בצורה מסוימת. אה? אולי שהוא יזדהה גם בצורה מסוימת. רקע, שיזדהה עם הסיפור. למה אתה צריך שהוא יזדהה? כי אתה רוצה שהוא יענה לך תשובה מתוך הזדהות. כדי שהוא לא אכפת לי שייתן תשובה, שלא יזדהה ושייתן תשובה. כדי שאני,
אם אני שואל שאלה, אז אני יניע, אני אחשוב שהוא באמת עונה... אתה רוצה שהוא יזדה ברור. שהוא באמת עונה לשאלה. כי אתה רוצה שהתשובה תהיה נכונה. כי אתה רוצה שהתשובה תהיה נכונה, לכן אתה נותן לו את הסיפור מסביב כדי להגדיל את הסיכוי שהתשובה תהיה נכונה. אוקיי, וזה לא להזדהות עם זה בצורה מסוימת? לא, להזדהות זה יותר במובן רגשי כזה, להזדהות, אני מזדהה איתך. זה לא בשביל להזדהות. אבל יש עוד לספק את הסיפור בצורה כזו, שיהיה לי טוב אותי, כדי שאני אקבל את התשובה שאני רוצה לשאול. לא, זה בהנחה שאתה מנסה לעשות מניפולציה, זה ברור שלא. אתה גם יכול להיות שאתה גם משקר אותו, בסדר? לא דיברנו מכך שאתה משקר אותו. אוקיי, אז מספר סיפור. בכל מקרה, הייתי אומר שב-100% מהמקרים, שמישהו בא לשאול אותי שאלה, הוא מספר לי סיפור, אז בהנחה שהוא לא ייפגע או משהו כזה, אז אני אגיד לו, אל תספר לי את הסיפור. בוא תשאל את השאלה. תתחיל קודם כל מה השאלה. תחשוב שסיפרת לי את הסיפור ותשאל את השאלה. לא משנה, מה השאלה בסוף? קודם כל תגיד מה השאלה שלך. בלי סיפור. כאילו תחשוב, פשוט תדמיין שישבת, וסיפרת לי סיפור 3 שעות, ישבת, סיפר לי את כל הסיפור לפרטי פרטים, ובסוף תגיע לאיזו שאלה, נכון? אז תדמיין שסיפר לי סיפור, תשאל את השאלה, אל תספר לי את הסיפור, לא צריך את הסיפור. עכשיו, למה? אומר לו ככה, כי בשביל לתת לך תשובה, צריך להניח הנחות יסוד מסוימות. אני לא אפספס אותם. אני אשאל אותך, אני אעבור איתך בסעיפים, אני אשאל אותך את הפרטים. זה עושה לו עוד דבר לזה ששואל. זה עושה לו עוד דבר לזה ששואל, שהוא שואל שאלה בלי רגע, אז הוא צריך לעשות מן הכללה כזו ולתת שאלה, מה קורה אם בן אדם מסוים עולה ונותן מכה בראש לבן אדם ההוא? כאילו, הוא מסכם את כל הסיפור הכל. כן, לא, בסוף יש לו, בסוף בן אדם בא עם שאלה. בסוף יש לו שאלה. אבל בשביל שאתה תוכל לתת לו תשובה, אז הוא מספר כזה סיפור מארץ הסיפורים. מה הבעיה בבן אדם? שהוא מבלבל את המוח בדרך כלל, נותן מידע לא רלוונטי, מערבב שם עובדות הפירושים, הוא פשוט מעמיס על המערכת, עכשיו צריך לקחת את כל המידע שהוא סיפר, נתח מה עובדות על הפירושים, בסוף בכלל מתברר שיש לו שאלה שבכלל היא קשורה לסיפור שלו. הוא חשב שהיא קשורה לסיפור, אבל השאלה בכלל, זה בכלל שאלה, זה לא קשור לסיפור. מה מעניין את הסיפור? תשאל את השאלה שלך. אז אני ב-100% מהמקרים, אם זה אפשרי מול הבן אדם ברמה של הדינמיקה, או קודם כל תשאל מה השאלה. אחרי שתשאל מה השאלה, אנחנו נבדוק מה הדברים שצריך לדעת כדי לתת תשובה לשאלה. ולפי זה נמקד אותך מה צריך לספר, אבל לא תמיד צריך לספר את כל הסיפור, הסיפור לא תמיד מעניין. לא תמיד, אבל מה ההיגיון? לא, אבל לא, שנייה, לא. אם צריך, תקשיב, אם עובדים מדויק ולא נותנים תשובה לא נכונה, תתרכז טוב, אם עובדים מדויק, ולא נותנים תשובה סתם, אלא נותנים תשובה מדויקת, שהיא באמת נכונה, אז אף פעם לא נותנים תשובה בלי לבדוק את ההנחות יסוד שלה. ואז, אם מישהו שואל שאלה, האם אני צריך עכשיו למכור את הבית? סתם, סיפרת לי, אתה חושב שסיפרת לי את הסיפור, מה השאלה שלך בסוף? האם צריך למכור את הבית? זאת השאלה בסוף, דילגנו על הסיפור, הוא שאל לה אם למכור את הבית. אז אנחנו אומרים, אוקיי, בשביל לתת תשובה לשאלה האם הוא צריך למכור את הבית, אנחנו צריכים לבדוק, נגיד, מה היתרונות בלמכור את הבית, מה החסרונות בלמכור את הבית. כי בסוף זה כמו לשאול האם אני צריך לעשות פעולה, והאם אני צריך לעשות פעולה זה תלוי בכמה טוב זה יעשה לך, וכמה טוב זה יעשה לך זה ביחס החסרונות ויתרונות, אז בסוף אנחנו אז מזה אנחנו נגזור, נשאל אותו, אוקיי, איזה יתרונות אתה רואה בלמכור את הבית, איזה חסרונות אתה רואה בלמכור את הבית, ואז נגיד הוא יספר איזה סיפור, ואז עוד פעם, אז אם אנחנו נרצה לסמוך על זה, נרצה להיות מדויקים, צריך לשאול אותו עוד שאלות כדי לוודא שהתשובה מדויקת. זאת אומרת, אם אתה מוודא שהתשובה מדויקת, ואתה לא נותן שום תשובה, בלי לבדוק את כל הנחות היסוד שלה, ולבדוק שהן נכונות ומחויבות ומחייבות, אם אתה עושה את כל הוולידציות האפשריות, לא צריך מלכתחילה לספר סיפור. לא צריך לספר סיפור. תגיד את השאלה שלך, אנחנו נלך מהשאלה אחורה איזה מידע צריך, ולפי זה נדלה ממך את המידע, ולפי זה ניתן לך את התשובה. יהיה בהנחה שנותנים תשובה מדויקת. עכשיו, שנייה, לא, עכשיו, שנייה. עכשיו, רוב האנשים, עוד פעם, רוב האנשים, הם יספרו לך את הסיפור וישאלו עליו את השאלה, למה? כי הם קודם יגידו לך את המהות, ועליו ישאלו את הצורה. אבל אם אתה לא, ולמה? כי הם אומרים, אם אני אשאל אותו, ישר את השאלה, אולי הוא ייתן לי תשובה לא נכונה. שמה זה בעצם להגיד? הוא ייתן לי תשובה לצורה בלי לבדוק את המהות. הוא יניח הנחות יסוד שגויות. למה אתה צריך לספר את כל הסיפורים האלה? כי אתה לא רוצה שאני אניח הנחות יסוד שגויות ביחס התשובה שלך. אבל אם התשובה מדויקת... מה זה יקרה עם התשובה מדויקת? זאת אומרת, אם התשובה... אם הוא חושב נכון, לא. מה זה
אם התשובה מדויקת פירושו, אם זה יש, אם יש בן אדם, שהוא נותן לך תשובה, סתם, אתה שואל שאלה, נותן לך תשובה. הוא לא בודק ב-100% שהיא נכונה, אז במקרה כזה, אז אתה תגיד לו, תגיד לי, משה בבית? מה הוא עושה בבית? כי אתה אומר, אולי שאני אשאל אותו מה משה עושה בבית, הוא ייתן לי תשובה בלי לבדוק אם הוא בבית בכלל. אבל בהנחה שזה בן אדם שהוא נותן לך תשובה, והוא יהיה ברצה להיות בטוח ב-100% שהתשובה שהוא נותן לך מדויקת, אז זה, אתה לא צריך לספר לו 50 סיפורים. אתה צריך לו, האם משה, מה משה עושה בבית, ואתה יכול לדעת בוודאות של 100% שלפני כן הוא יגיד, אוקיי, בשביל זה צריך לבדוק האם הוא בבית. אז הוא ישאל אותך, תגיד לי, משה בבית? בוא נבדוק אם הוא בבית. ולכן, בדרך כלל, אז הדינם, אז הבן אדם שואל את השאלה, ואז אחר כך שואלים אותו את ההנחות הסוד. עכשיו, מתי בדרך כלל זה לא קורה? נגיד, אנשים צריכים להתבטא, צריכים לספר, צריכים לקשקש. שזה בעצם ההיגיון. יש לה צורך רגשי, הוא לא מאמין, הוא חושב שאם הוא יספר את הסיפור, כנראה שהתשובה תהיה יותר נכונה אחר כך. כך הוא מאמין, זה האמונה שלו, זה מה שהוא מאמין. הוא מאמין שאם הוא סיפר את הסיפור, אז כנראה שהתשובה תהיה יותר נכונה. למרות שאין קשר בין הסיפור ל... עכשיו שנייה, עכשיו. זה היה היבט... זה גם בהנחה שהוא בא לקבל תשובה ולא... לא, לא, בהנחה שהוא בא לקבל תשובה. לא, הוא בן אדם בא בשביל שהוא רוצה להרגיש טוב. לא תמיד הוא שואל שאלה אחת, הוא בכלל רוצה משהו אחר. הוא רוצה הרבה דברים במקביל, הוא לא תמיד יודע מה הוא רוצה. יש לו לפעמים גם צורך לספר. יש לפעמים דרך הסיפור... עכשיו, מה קורה? אם בן אדם לא יספר סיפור, ישר ישאל את השאלה, הרבה פעמים הוא לא שואל את השאלה שהוא באמת רצה לשאול, כי כשהוא מספר את הסיפור, מבינים שהוא רצה לשאול שאלה אחרת בכלל. הוא רצה לשאול משהו אחד, אבל לא נעים לו לשאול את מה שהוא רוצה. אז הוא ישאל, אז נגיד, אם נגיד לו מה אתה רוצה לשאול, אז הוא ישאל שאלה מסוימת, אבל באמת הוא רוצה לשאול שאלה אחרת בכלל. אם הוא מספר את הסיפור, אז אפשר להבין מה הוא רצה לשאול, כי אני יודע שהוא רוצה לשאול שאלה אחרת, הוא שואל את זה, הוא מתכוון לשאול משהו אחר בכלל, לדוגמה. יש כל מיני שיקולים, לא, אין חסרונות. אין שום חסרונות, באתי להגיד, לא, תלוי מה רוצים, תלוי תמיד מה רוצים. אם אני חושב שהוא לא בהכרח שואל את השאלה נכון, אז יש היגיון להגיד לו, תספר לי את הסיפור, כדי לדעת מה הוא רוצה לשאול. שאז בעצם זה אומר, עד כמה אני שואל את עצמי, עד כמה מחויב שזה מה שהוא באמת רוצה לשאול. עכשיו אפשר להגיד, אני נותן לו תשובה למה שהוא שואל, ואפשר להגיד, לא, אבל מה הוא באמת רצה לשאול? עכשיו, אבל השאלה היא אחרת, בהנחה שהוא רצה לשאול, בהנחה שרוצים לשאול את השאלה המהותית, מה ההיגיון בלהוסיף עוד סיפורים מסביב? זאת אומרת, בהנחה שאתה רוצה לדעת עם משה בבית, מה ההיגיון בלשאול מה הוא עושה בבית? מה ההיגיון בזה? יש בזה היגיון או אין בזה שום היגיון? אז איך נדע? אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, האם השאלה, האם ואיך, השאלה, מה משה עושה בבית, האם ואיך היא משפיעה על רמת הדיוק של התשובה להאם הוא בבית. שימו לב, מה אמרנו קודם? אם אני רוצה לדעת מה הוא עושה בבית, ואני מפחד שאני אקבל תשובה לא מדויקת, בגלל שהבן אדם לא יבדוק האם הוא בבית, אז אני אשאל קודם את השאלה המקדימה. אבל בהנחה שזה הפוך, שאני רוצה לדעת האם הוא בבית, האם יש היגיון שנשאל מה הוא עושה בבית, אנחנו צריכים לשאול, האם השאלה מה הוא עושה בבית, האם ואיך היא משפיעה על השאלה הראשונה, על התשובה לשאלה הראשונה. ואז מה שיקרה זה כזה דבר. אם השאלה היא ברורה, והיא חד ערכית, ואין לה תרתי משמע, זאת אומרת שאתה מבין בדיוק מה רצית לשאול, והשומע הבין, ואתה חושב שהשומע הבין בדיוק את מה שהתכוונת לשאול, ויש לו שאלה רק פירוש אחד. אז תשאל את השאלה עצמה, מה אתה מוסיף עוד שאלות שלא קשורות, רק מבלבלות? אבל לפעמים, יש מצבים שאתה שואל שאלה, ששואלים שאלה, והשאלה הזאת יש לה כמה משמעויות, או כמה אפשרויות לפירוש, או הבן אדם השני לא מבין בדיוק מה רצית להגיד. ואז יש היגיון בלשאול את השאלה השנייה, שהיא נותנת סוג של פירוש, או של פוקוס, או מיקוד לבן אדם, איך להבין את השאלה הראשונה, כדי לתת תשובה לשאלה הראשונה. לדוגמה, נגיד שאני שואל אותו, האם משה בבית? ויכול להיות שהוא יבין, הוא עכשיו, מה זה האם משה בבית? יכול להיות שהוא יתכוון, האם משה גר בבית, האם משה חזר הביתה, האם משה נמצא פיזית בבית, הוא לא יבין בדיוק למה התכוונתי. אבל תגיד לי, משה בבית, מה הוא עושה שם? אז הוא מבין, אם הוא שאל מה הוא עושה שם,
אז הוא שאל האם הוא בבית, הוא התכוון לשאול האם הוא בבית פיזית. כי יכול להיות שמיד לשאול אותו האם הוא בבית, הוא היה מבין, האם הוא בבית? כאילו אם הוא גר בבית, כן, הוא גר בבית. רגע, מה זאת אומרת בבית? בבית בבית או בבית? באיזה מובן הוא בבית? ואז יש מקרים שבשביל למקד את השאלה המהותית צריך לתת שאלה נוספת, כדי שהיא תהיה סוג של פירוש או עזרה לשומע להבין למה התכוון השואל בשאלה הראשונה. כמו שאמרת קודם, יש חיסרון, שאני אמר... אתה הבנת מה אמרתי אבל? אני חושב ש... מה הבנת אותי? כששואלים בן אדם שאלה, ולא בטוחים, כלומר רוצים להמחיש לו את השאלה, שהוא לא יתבלבל, שהוא יהיה ב... לא, לא, זה לא שרוצים להמחיש לו את השאלה, זה שחושבים, להמחיש לו את השאלה זה כבר תוצאה. וחושבים שלשאלה יש כמה פירושים אפשריים, צריך להתחיל מזה. מחויב הוא שלשאלה יש כמה פירושים אפשריים. או שאתה חושב שהוא לא הבין את השאלה נכון, שזה כמו נגיד יש כמה פירושים אפשריים. אז בעצם בשביל לעזור לו, שואלים אותו עוד שאלה, כדי שהוא יבין את השאלה, שיהיה לו יותר נוח להבין את השאלה הראשונה. עכשיו פה יכול להיות גם חיסרון, כי השאלה השנייה גם יכולה לבלבל אותו. נכון, אז צריך לעשות את זה בצורה מודעת. לשים לב שהשאלה השנייה לא מבלבלת את הראשונה. עכשיו לדוגמה, יש נגיד אנשים שבאים ושואלים שאלה מהותית. שאלה מהותית, לא חיצונית, אוקיי? אבל השאלה המהותית יש לה 50 פירושים. יש לזה 50 פירושים לשאלה הזאת. אתה שואל שאלה מה זה אהבה? שאלה מהותית, מה זה אהבה נגיד? בוא דוגמה, נגיד מישהו שואל, תגיד אני צריך לעזוב את החברה שלי? אוקיי, לא, למה אתה שואל את זה? הוא אומר לי, לא, מה שאני באמת רוצה לשאול זה אני רוצה להבין מה זה אהבה. אוקיי, אז תשאל, מה זה אהבה? מה אתה שואל אם אתה צריך לעזוב? אתה שואל, אתה רוצה לדעת מה זה אהבה. אוקיי, עכשיו בוא נתחיל הפוך, הוא שואל מה זה אהבה? עכשיו לשאלה יש הרבה פירושים אפשריים, מה זה אהבה? איזה אהבה? איזה סוג של אהבה? באיזה הקשר? מה אתה רוצה? למה אתה מתכוון? מה זאת אומרת איזה אהבה? תן דוגמה נגיד. אומר, אני צריך לעזוב את החברה שלי? אז אנחנו מבינים שהוא שואל אהבה בהקשר של X. אז אפשר למקד את השאלה המהותית לפי השאלה החיצונית, כי השאלה החיצונית היא מגדירה יותר טוב את השאלה הפנימית. וזה רק במקרים שהשאלה הפנימית לא מספיק מוגדרת. זאת אומרת, אם השאלה המהותית יש לה כמה פירושים, או במילים אחרות, אם השאלה המהותית היא לא מספיק מהותית. כי אם הייתה מספיק מהותית, היה לך דרכי, ואז אם ההורות זה אחד, לך דרכי אין אפשרות לבלבל. מאחר שהשאלה המהותית היא עצמה לא מוגדרת ב-100%, ויש לה כמה פירושים אפשריים, לכן הרבה פעמים יש היגיון בלשאול שאלות נוספות, כדי שיבינו יותר טוב את השאלה המהותית. מה השאלה המהותית למה זה רבה? לא יודע, עכשיו עושה את הדוגמה. עכשיו אתה רוצה לדעת, נגיד, אם מישהו בסופר. עכשיו נגיד, אתה אומר לו, איפה אתה נמצא בסופר? עכשיו, אתה רוצה לדעת אם הוא בסופר, נגיד. אבל, מה ההבדל? שאם אתה תשאל אותו, אם אתה בסופר, יכול להיות שהוא יגיד לך כן, כי הוא בחניה של הסופר. הוא בסופר, כן, אני בדרך, מה זה בסופר? בדרך לסופר, אחרי הסופר, לפני הסופר, בחשב על הסופר, באמצע, מה זה אומר בסופר? אז בוא, נגיד לי, איפה אתה נמצא בסופר? אתה בסופר? איפה אתה נמצא בסופר? שנייה, ואז הוא מבין, הוא מתכוון לשאול איפה אני, אם אני בסופר פיזית. לדוגמה. בוא נגיד עוד יותר מדויק, תגיד לי, אתה נמצא עכשיו במדף של פריטי החלב בסופר? נכון, לא משנה, אבל מה אני בא אומר על כל השיחה הזאת? שכששואלים שאלה, חשוב לשים לב מה, בתוך השאלות עצמם, האם יש שאלות מיותרות או לא. עכשיו, למה זה חשוב לא לשאול שאלות מיותרות? כי בהנחה שאתה רוצה תשובה,